היום אנחנו גם נפגוש את גל תורן, אבא שלו אחד ממקימי ענף הספנות בארץ. אני רוצה לקחת לו את הסיפור, אז אני נותן לך להתחיל. למעשה הכל התחיל מצעירותי, משהו בסביבות גיל 4-5. שנת בערך 65-6. היינו מתלווים לאבי במסעותיו באוניות בתור אף חובל. אתה זוכר את הפעם השנה שאבא שלך לקחת לך להפיק בים? כן, אני בהחלט זוכר את זה. הפלגה מאוד ארוכה למעשה, אפילו מעל ומעבר לחופש הגדול שהיה בדרך כלל חודשיים. באמצע הלילה נשמע בום אדיר. בבוקר ראינו הרבה מאוד ציוד ודברים צפים במים. ולאחר עוד כשעתיים ראינו שתי אוניות שהתנגשו אחת בשנייה, אחת טבעה, השנייה חרטומה, נחצה לשתיים. ואני בתור ילד בגיל 6-7, דברים כאלה משאירים לך זיכרונות כאלה ואחרים. אבי גם היה נתב בנמל חיפה. גם באותו, בתפקיד הזה, נהג היה לקחת אותי ואת האחים שלי מפעם לפעם להצטרף אליו לעבודות הניתוב. הייתי מאוד גאה בזה שהנה אני נוהג בסירת נתב, והנה אני מטפס בסולם החבלים. יום אחד אני הייתי בסירת הנתב, וראיתי שהוא מנתב אונייה, אוניית נוסעים. נהגתי לקרוא את השמות על דופן האונייה, ואני זוכר שמה היה קיפרוס, שזו הייתה אונייה משהו בסביבות 2,000-2,500 טון, שלקחה בערך בסביבות 100 נוסעים, ומשום מה נראה לי קצת מוזר, כי ראיתי איזשהו אשן מתאמר ממנה. טיבון האונייה הסתיים, והאונייה הגיעה לרציף, וראיתי תכונה מאוד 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 רבה סביב האונייה, ואנשים רצים, ומעין פאניקה שמסתובבת בשטח, כולל סירנות למיניהם של כיבוי אש וכולי. הבנתי שיש שריפה באונייה. שלטונות המעל הצליחו להוריד את 70 הנוסעים שהיו בה, אבל בינתיים ראיתי מספר אנשי צוות שפשוט בורחים מהאונייה. הגיעו מחבי האש והתחילו להפעיל זרנוקים וצינורות כיבוי וכו' וכו'. ומרוב המים שהוזרנו לתוך האונייה בניסיון לחבות את האש, האונייה פתאום קיבלה זווית הטיה. וראיתי שהנה עוד מעט סכנה שהאונייה תתהפך. האונייה עכשיו בוערת ברציף, בהטייה. האונייה בוערת עם הטייה, ופתאום הגיעו גם גוררות, ואז הבנתי שהולכים לגורר אותה ולהוציא אותה. ואיפה אתה נמצא בכל השלבים האלה? אני נמצא סירת הנתב. עם אבא שלך? לא, אבא שלי נמצא על האונייה. ואז הגיעו הגוררות וגררו את הספינה לחוף שמן על מנת לעשות לה חפה או להביא אותה למצב שהיא תהיה על החול בחוף על מנת שלא תטבע ותהווה סרטון או מפגע בטיחותי לכלי השייט. אבל בזמן התמרון שבין הנמל לבין חוף שמן הרוח גברה. וכאשר הרוח גברה, זה כמובן הלהיב את הלהבות ואת האשן ואת האש. ולפתע ראיתי אונייה כולה, כולה מלאה באשן ואש. ואיך זה נראה בעיניים של ילד? תראה, בתור ילד אתה, אני לא יודע, מישהו ראה גם בתור מבוגר, אונייה עולה באש. המראה הזה של אונייה שעולה כולה באש. בהחלט הוא לא שגרתי. אני לא אפחיד אותך שאתה הולך לאבד את אבא שלך? כל העסק היה די סוער בכל הנושא הזה של פתאום הנה אונייה עולה באש, ואתה יודע שאביך למעלה, אבל אתה לא בדיוק חושב, הנה, פה עכשיו קורה משהו לאבי. אלא אתה יודע שהוא שם בתיאוריה אותו הנתב, והוא יודע מה שהוא עושה. אתה יודע, יש לי תמיד את האשליה הזאת שמשהו יתפוצץ, שהיא תתפוצץ. תמיד ישנה סכנה כזו. זה לחם חוקו של כל ימאי שמחליט לצאת לים, והוא יודע שישנם סיכונים. אם ההחלטה על הגרירה הייתה לא נכונה, והאונייה הייתה טובעת בפתח, בין פנס אדום לפנס ירוק. אני לא רוצה לחשוב על המצב הזה, אז בהחלט, אבל המצב הזה היה גורם לשיתוק נמל חיפה, שהוא למעשה היה הנמל העיקרי לכל הסחר הבינלאומי של מדינת ישראל. לאחר מספר שנים אני החלטתי ללכת ללמוד בבית ספר לקציני ים בעכו.
והנה מה אני רואה? אני רואה למעשה עוד פעם את הקיפרוס. יצרו מתקן אימונים לבית הספר לקציני ים, שכל יום בעומדי במקרש המסדרים בבית הספר, אני תמיד הסתכלתי על האונייה, ותמיד באו לי התמונות האלה של האונייה השרופה ואיך שהיא בוערת. המשיכה שלך לים, היא באה מהערצה לאבא שלך? אני שמעתי, ראיתי, שתיתי, אכלתי, אוניות, ספנות, אנשי ים, כל מה שאתה רק לא חושב ורוצה שקשור בספנות ובים, התחככתי בו. ואז באופן טבעי, כאשר עוד בייתי ילד בגיל 5 או 6, שאלו אותי מה אתה הולך להיות, אמרתי, אני הולך להיות רב חובה. בגדול אני יכול להגיד שמעשה אבות זה סימן לבנים במקרה הזה. גל, אני רוצה להודות לך על הסיפור הזה. תודה רבה. תודה רבה לך. אני מזכיר לכם שהאתר שלנו נמצא בננה10co.il, אתם נכנסים פנימה לעושים גלים, יש פנים לחיצה שנקראת סיפורים מן הים. מדרגים את הסיפור הזה ויש פרס, הנה הוא עולה עכשיו על המסך. חולצת גלישה לסקי מים מתנת אקווה מרינה. אנחנו נהיה פה שבוע הבא עם סיפור חדש, שלום ולהתראות.